ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וכולי. רבותיי, באמת צריכים להבין, הרי אחד הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו זה הניסיון של לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, וזהו הניסיון של לך לך. לא אמר לו לאן ללכת, רק מאיפה ללכת, מארצך, מולדתך, מבית אביך, כן, לאן? לאן שערך, נראה, מה שאני אראה לך. לא אמר לאן. באמת אחת השאלות ששואלים, הרי מה היה החשש של אברהם אבינו לכאורה ללכת? רש"י מביא את כל הסריה. מארצך, מולדתך, מבית אביך, רש"י אומר, הדרך ממעטת את הפריה והרבייה. הדרך ממעטת את השם. הדרך ממעטת את הממון. בירך אותו בכולם. אמר לו, ועשך לגוי גדול, זה כנגד הילדים, הילודה. ואברכך בממון. ויהיה ברכה. בקיצור, הכל מובטח. אז אם כן, מה הניסיון? אם השם אומר לך לך, ויש חששות, אומר לך, אל תדאג, כל החששות שלך עליי. איפה הניסיון, ריבונו של עולם? לכאורה כל אחד היה עומד בזה. לא? אתה מבטיח, אחד אומר, תשמע, תיסע לחול ותעשה לי שליחות. אומר, כן, תראה, אבל אם אני אסע, אני לא אהיה עם אשתי והילדים, ואני לא אעבוד באותה תקופה, ואני אומר, אל תדאג, מחסורך עליי, הכל אני משלם. אוקיי, הכל טוב. אז אין פה ניסיון. מה הניסיון של אברהם אבינו, אם כן? אם השם מבטיח שישלים את הכל, איפה הניסיון? אלא התשובה שעונים, רבותיי, תשמעו טוב, איזה יופי זה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. הוא לא הלך בגלל שהבטיח השם, כאשר דיבר אליו השם. וזה גוף הניסיון. השם רוצה לראות למה הוא הולך. האם הוא ילך בגלל ההבטחות או בגלל מה שהשם אמר? כאשר דיבר אליו השם. השם אמר, אני עושה. מה אכפת לי מהבטחות? אני לא עושה את זה בגלל הבטחה ולא בגלל טובת הנאה כזאת, טובת הנאה אחרת. אני עושה כאשר דיבר השם. הוא אמר ויהיה צבא ויעמוד. קיים מאמרו של מי שאמר והיה העולם. אבל רבותיי, באמת בואו ונתבונן בנושא הזה של הלך לך. מה זה לך לך? ללכת אל הבלתי נודע. אתם יודעים שאחד הדברים הכי קשים בעולם זה הבלתי נודע. זה החוסר ודאות. הוא יותר קשה מהמציאות עצמה. אתם יודעים שיש דבר בתורה שנקרא איסור הלנת דין. מה זה נקרא איסור הלנת דין? זאת אומרת שאדם שצריכים בית הדין לשפוט אותו, בית הדין, אני מדבר על בית דין של תורה, ליצנים האלה. לאטום את הבת של בית, ימח שמם ויאבד זכרם של המחבלים האלה, ימח שמם ויאבד זכרם. אברך צדיק ירא שמיים, נהרג פה בסגולה, נרצח לפני כחודש וחצי, עליו שלום, השם ייקום דמו. בן עוולה, מנוול, רשע, מרושע, יקצצו לו בעונות הידיים והרגליים, שם יחתוך אותו חתיכות. רשע מרושע. על מה אתה הורג אותו? אבא לילדים, בעל לאישה, בן להורים, אח לאחים ואחיות, חבר לחברים, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. מתדיינים בבית המשפט, האם לקיים את החוק לאטום את ביתו או לא? לא, יש לו אישה וילדים, צריך להתחשב בו. שמעתם? מני מזוז. הוא אמר שלא צריך לתום לו את הבית, יש לו אישה וילדים, והוא לא שם לבד. ולנרצח לא היה אישה וילדים. ולנרצח לא היה הורים ואחים ואחיות. מתחשבים במחבלים. אתם מבינים מה שהולך כאן? מתחשבים במחבלים. לא מתחשבים בבני האדם שמחר מחרתיים לא יקום עוד איזה רוצח נתעב, שאם הוא ינסה לתכנן איזה משהו אז בני הבית שלו ילכו וילשינו עליו, כי הם יודעים שמחר אין להם בית. לא אכפת להם.
לחרדים, יכולים להקות בלי רחם, לילדים, לא משנה. אבל מחבלים, אתה השתגעת, אסור. עולם הפוך ראינו. רבותיי, תדעו לכם לחיות בחוסר ודאות. אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות עלי אדמות. כשיש משפט בדין אמיתי של תורה, התורה מצווה שצריך לעשות את הדין מהר, ולא להעלים את הדין. למה? אותו אחד שנמצא בחוסר ודאות, הוא לא יודע מה הולכים לעשות איתו, או אחד שיודע שהוא נגזר עליו גזר דין מוות ומשחקים איתו בזמן, או כל יום שעובר הוא סובל. צריך לגמור את זה מהר. החוסר, המצב המעורער הזה יכול להטריף בן אדם. זה יותר גרוע מהמוות עצמו. רבותיי, חוסר ודאות זה דבר נורא והיום. אתם יודעים, היום התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, תקופת הקורונה, זו תקופה של חוסר ודאות. מכל הבחינות. אדם לא יודע לאן ללכת. מה יהיה עם הבית ספר של הילדים? מה יהיה עם הגנים? מה יהיה עם העבודה של האישה? מה יהיה עם העבודה שלו? מה יהיה עם פה ומה יהיה עם שם? ללכת לאירוע ההוא שזה מפחיד. ללכת להתפלל במניין או להתפלל בבית. הוא ידבק, הוא לא ידבק. מי שהושיט לו יד, להושיט לו את היד או לא להושיט לו את היד. אחד בא לחבק אותו, אחד בא... חוסר ודאות מוחלט. ואנשים נראים כמו עציצים בלי מים. תורד כולם ממש כמלים ונובלים. וזה החוסר ודאות הזה. רבותי, אברהם אבינו עליו השלום, הילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. על אברהם אבינו הולך בקלות, הרגליים שלו מעיפות אותו באוויר, כי זה כאשר דיבר אליו השם. רבותיי, כשאדם חי באמונה, אין מציאות של ספק אצלו. אין מציאות של ספק. ודאי שבמציאות יכול להיות לבטים, אבל אין לו ספקות, הוא יודע שרגלוי דהיני שינון הערבין לה. הוא יודע שמהשם מצעדי גבר קוננו אל אשר יחפוץ יתם. הוא יודע שהרגליים שלו זה מי שמכוון אותו בסופו של דבר, זה רק הבורא. אתם יודעים, היה סיפור עם רבי יונתן אייבשיץ עליו השלום, זכותו יגן לנו כל ישראל, היה גאון עצום. היה גאון עצום. היה תלמיד חכם, ירא שמיים מפחיד. הוא רבי יונתן אייבשיץ עליו השלום. פעם היה הולך בדרך. והולך ככה לבית המדרש ללמוד תורה. המלך היה מאוד מחשיב אותו. אבל כשהמלך ראה אותו בדרך עם הקרקרה, אומר שואל אותו, רבי יונתן, לאן אתה הולך? אז הוא אמר לו, אדוני המלך, אני לא יודע לאן אני הולך. מה? ככה עונים למלך, אני לא יודע לאן אני הולך. מלך כעס מאוד. חוצפן! עלו אותו למרכבה, תקשירו אותו, שימו אותו בכלא. נשא אותו לכלא. אחרי יום, בחמת המלך שכח, נרגע. קצת ירד לו הגלים. הברומטר קצת נרגע. אמר המלך, בכל זאת, זה איש יהודי חכם, צדיק, זה רב. משאל אותו מה זה ככה דיבר, מה אמר? קרא אותו, אמר, בואי נה, תגיד לי, מה זה צריך להיות? הרי אתה רב של יהודים, ואתה יודע שבתורה שלכם כתוב, שום תשים עליך מלך, שתי מתו עליך, גם מלכי אומות העולם צריך לנהוג בהם כבוד. מה זה, אני שואל אותך, לאן אתה הולך? אתה אומר לי, לא יודע. אמר לו, אדוני המלך, אני עדיין אומר לך, לא יודע. אמר לו, אתה ממשיך? אמר לו, לא ממשיך, המלך יקשיב. אמר לו, דבר. אמר לו, אדוני המלך, אני אגיד לכבודו. המלך שאל אותי, לאן אתה הולך? אני לא יודע לאן אני הולך. אם המלך היה שואל אותי, לאן אתה רוצה ללכת? הייתי אומר למלך, אני הולך לבית המדרש. המלך שאל אותי, לאן אתה הולך? אני יודע לאן אני הולך. הנה, תכננתי את בית המדרש, הגעתי לכלא. אתה רואה שאני לא יודע לאן אני הולך? המלך צחק, אמר, השתבח שמו. אתם אי אפשר להתעסק אתכם. אתם מבינים? אף אחד לא יודע. אדם אומר... עכשיו נשאל את אברהם ואמר לו, הולך לך, והוא לא יודע לאן הוא הולך. סלח לי, ואתה בבוקר שאתה הולך לעבודה, אתה יודע לאן אתה הולך? אתה יודע לאן אתה רוצה ללכת? לאן אתה הולך? אתה אף פעם לא יודע. אנשים תכננו ללכת לעבודה והגיעו למשטרה. תכננו ללכת לעבודה והגיעו לצבא. תכננו ללכת לעבודה ונתקעו בפקק ונשארו שם. תכננו ללכת לעבודה והגיעו למוסך. תכננו ללכת לעבודה, הגיע לבית חולים. תכננו ללכת לעבודה והלך לאיבודה. הגיע לעולם הבא. מי שיודע לאן הוא הולך? אומר הזוהר הקדוש. כד נפיק איניש מביתה. ברגע שאדם יוצא מהבית שלו, לא ידע, יטוב לביתה אילה. הוא לא יודע אם יחזור הביתה או לא. יודעים כמה אדם צריך להיות
דפוק בסרעפים בבורא, עם יד על המזוזה לפני שיוצא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, השם נחני בצדקתך, תנחה אותי, קח אותי למחוף מבטחים, אני מתכנן ללכת לכל מיני מקומות, אבל אני לא יודע לאן אני הולך, אבל תעזור לי, שאני באמת אצליח לקיים את אותם עניינים שאני רוצה לעשות. תשמור אותי. מה אתה מבין, מה אתה עושה בחיים שלך? למה בלי הקורונה, כן ידעת מה יהיה? זה הטעות שלנו. אנחנו אף פעם לא יודעים מה יהיה. רק אנחנו עכשיו חושבים שרק עכשיו לא יודעים מה יהיה. אף פעם לא ידעת מה יהיה. אז מה כן? אשליך על אדוני אהבך והוא יחלקה לך. רבותיי, לא נשכח שספר בראשית הוא ספר האמונה. ואברהם אבינו הוא מנחיל האמונה. הוא אהב המון גויים. ואותו אחד שישריש אמונה בליבות בני האדם, ואותו אחד שישריש אמונה בלבבות של כל ישראל. כך כותב בעל התניא, שהאמונה הגדולה הזאת ששורה בלב כל יהודי, אפילו הרחוק ביותר. אומר בעל התניא, תראה לפעמים יהודים רחוקים, מחללי שבתות, מועדים וימים טובים, מחללי יום הכיפורים. ופתאום ניצוץ אחד, ופתאום מה קורה להם? הם מוסרים נפש על קדושת שמו יתברך. מה שרבי עקיבא הגדול התפלל, מתי יבוא זה מקרה, זה ידיע קיימנו, זה בשנייה אחת קדימה נזה לחיי העולם הבא. יקום איש צרורות, אליעזר בן דורדיה, יוסף בשיטה. איך? שואל בעל התניא, איך? איך יהודי פשוט רחוק במדרגה אחת, בשנייה אחת מגיע לקונה עולמו בשעה אחת? איך? מאיפה זה בא? אומר בעל התניא, הדבר זה ירושה הוא לנו מאבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. וזה מה שמספרים על חנה ושבעת בניה, אותו סיפור ידוע בגמרא, במאמר מסכת גיטין, שהגמרא מספרת על החורבן, ושם מסופר על חנה ושבעת בניה. אותה חנה שעל השבע בנים, הקיסר הרשע קורא לה ואומר לבנים שלה, בואי נא תשתחווה לפסל. ואז כל ילד מביא לו פסוק אחר, לא תשתחווה לאל אחר, לא תשתחווה לאל זר, כל אחד נותן לה פסוק, וככה הוא הורג את כולם. הוא מגיע לבן האחרון שרוצה להרוג אותו, אז הוא אומר לו, ילד קטן, תעשה טובה, שאני לא יהרוג אותך, תראה איזה חמוד אתה, תשתחווה ואני אעשה אותך שר גדול, אתה אל תגרום לי להתבייש, ילד קטן לא שמע בקולי. אז הוא מסתכל עליו ואומר לו, טיפש כמוך, נראה לך שאני אחליף אותך בבורא יתברך? מה אתה מקשקש שטויות? והביא לו כמה פסוקים, ואז רבותיי הוא הרג את הילד האח. אמר לו, לא, אבל אני לא, אתה יודע מה, אל תשתחווה, אני זרוק את הטבעת שלי. תרים אותה, כשאתה תרים אותה אתה תתכופף, וממילא זה נראה כאילו שתחווית והכל בסדר. אמר לו, נראה לך שאני אעשה את השטויות שאתה אומר שיראה כמשתחווה? אפילו לא הראה כמשתחווה. ואז הוא הרג אותו. ואז כתוב שם שחנה הרימה ידיים למעלה, עמדה על הגג וצעקה, אברהם, אתה ביקשת להקריב אחד, ובסופו של דבר הוא לא הקרבת אותו, הוא נשאר חי. הקדוש ברוך הוא אמר לך, אל תשלח ידיך אל עיניו ואל תעש לו מאומה. אני הקרבתי שבע, לא אחד. אברהם, אני גדולה ממך, אתה הקרבת אחד, אני שבע. כולם שואלים, מה, ככה היא אמרה לאברהם אבינו, אני גדולה ממך? עונים, לא הפשט כך. אברהם אבינו אמר לו ככה, אברהם, אני גדולה ממך. אם אני כזאת גדולה שהגיע לי כזה כוח של מסירות נפש, זה ממך. זה הפשט, אני גדולה ממך, לא יותר גדולה ממך. אם אני גדולה, זה ממך. קיבלתי את זה ירושה ממך, מאותו מעשה שאברהם אבינו עשה מסירות נפש. לכבוד הקדוש ברוך הוא נטע בליבות בניו, לכל הדורות כולם מסירות נפש למען השם יתברך. אחים ואחיות יקרים, תדעו לכם, אף פעם לא ידענו. אתם יודעים, הכי מצחיק, אנשים אומרים, אני לא יודע היום מה יהיה. ומתי כן ידעת? מה הבדיחה הזאת? מישהו פעם ידע מה יהיה? יש עניים שבחיים לא חלמו שיהיו עשירים, ונהיו עשירים כמו קורח. ויש עשירים שיהיו בטוחים שיהיו עשירים לנצח ונהיו עניים מרודים, שהם הורישו מעשיר משפילה פרומם. יש חולים שיהיו בטוחים שימותו ונבריאו וחיו יותר מהבריאים, ויש בריאים שיהיו בטוחים בבריאותם ומסכנים, ביום אחד צפו תמו מן בלהות. יש איזה ביטחון למישהו בעולם הזה? לך לך.
לך לך, חוסר ודאות, לך לך, למי יש חוסר ודאות? למי שאין אלוקים. רבותיי, מי שיש לו אלוקים, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. אם השם אמר, אז הכל טוב. גם ככה אני לא יודע לאן אני הולך, וגם עכשיו אני לא יודע על מה לאן אני הולך, אבל דבר אחד אני בטוח, אני עושה את רצון השם. זה בטוח. מי שמחפש ודאות, זה אחד שאין לו אמונה. מי שמחפש ודאות, זה אחד שאין לו אמונה. מי שחי באמונה, זה הוודאות הכי גדולה בעולם. זה הוודאות. מהי הוודאות? אדון הכל היה הווה ויהיה, זה ודאי. אין עוד מלבדו, זה ודאות. כשהקדוש ברוך הוא עושה, עשה ויעשה לו כל המעשים כולם, כמו שאומר הרמב"ן, זה ודאות. ממילא, אם יש את הוודאות הזאת, איזה שאלות עוד יש? תגידו לי אתם. אין שאלות. נגמרו כל השאלות. אתם יודעים, היה... לא זוכר מי זה היה. האדמור מקוץ, כמדומני. אני לא זוכר אם זה הוא. אני מצטער אם אני טועה בשם. כמדומני זה היה אדמור מקוץ, כמדומני. הוא היה אומר כך, אל תספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך, תספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. מה אתה מספר? תספר לקדוש צרות שלך שיש בורא עולם. אז ממילא אין צרות. למה יש צרות? כי אין אמונה. שיש אמונה, אין צרות. מה זה צרות? מלשון צר. נהיה לו צרה, צרה, צרה לו הדרך. דוד המלך אומר, רגלי עמדה במישור ומקהלים מברך השם. מישור, פתוח. ויוציאני למרחב. מן המצר קראתי יענני במרחב יא. אני קראתי רק מן המצר, אבל אני יודע שהכל זה מרחב. אין ביטוח בעולם, אין ביטוח בעולם שמבטח את האדם מבחינה נפשית, מבחינה גופנית אפילו, כמו האמונה הקדושה. אין דבר כזה בעולם. תשכחו מזה. אין, לא היה ולא יהיה. כל מי שנשען על הכסף שלו, אומלל. אומלל! אומלל הכי גדול בעולם. מישהו תיאר לעצמו, רבותיי, שתבוא תקופה כזאת שקוראים לה קורונה? אה? קיראונה? מישהו תיאר לעצמו שאנשים בעלי אולמות, בעלי זה, לא רק שלא מכניסים כסף, עוד משלמים שכירויות ומשלמים ארנונה ומשלמים ולא יודעים את נפשם מצער. זמרים ידועי שם. בעולם הבוהם החילוני, האמינו פעם שיהיה יום שהם לא יעבדו. הם פתאום מוצאים את עצמם מול שוקת שבורה. אין במות. ומבמות הגי. זרקו את חרמי הבמה למטה. איפה הבמות? הגי. לאן הלכת? אין. מה שהיה הכי בטוח, היום בכלל לא בטוח. זה פשוט מבין על הרעיון. אני אומר לכם, רבותיי, מי שמסתכל, הקדוש ברוך הוא נייר את העולם והראה לכולם, חבר'ה, מה שחשבתם שאתם יודעים, אתם רואים שאתם לא יודעים. מה שהיה בטוח אתמול, היום בכלל לא בטוח. משהו שהיה נראה אתמול הכי פשוט והכי הכי מובן מאליו, שמה זה לצאת לרחוב? היום, שמה, פתאום סגר, פתאום פה, תיכנס, אל תיכנס. בית ספר, מה זאת אומרת? בית ספר, בית ספר. גן ילדים, גן ילדים. לא, לא פשוט, לא מובן מאליו. בית ספר, בית ספר לא עובדים, גני ילדים, תראה חצי מתכונן. יבואו ביום כזה, יבואו ביום כזה. מה זה? מי חלם פעם על דברים כאלה? חוסר ודאות. הקדוש ברוך הוא מערער לכולם את הביטחון שלהם במה שהם האמינו עד היום. והאלילים קרות יקרתו. אנשים קראת את כל האלילים. כל הפרות הקדושות נשחטו. המעמד. רואים היום שהמעמד, בטלו אנשי מעמד. איי, איי, איפה המעמד, איזה מעמד. באתי באין מעמד. אין מעמד, אין כלום. אין כלום, רבותיי, אין כלום. לא מעמד ולא... כלום, כלום, פשוט כלום. והאלילים קרות יקרתון, למה לתקן עולם במלכות שדי? אני פעם אמרתי לעצמי, מה זה שדי? שעה! די! סתמו את הפה שלכם, אין כלום. יש רק אני. אין בעולם כלום. שעה! סתמו את הפה שלכם. הנה, תראו לי עכשיו קורונה. יאללה, חבוד. יודעים, אליכם משהו? אני לא רוצה להפך בזכותם של גויים. אני רוצה לומר לכם, חז"ל לימדו אותנו על הפסוק, הגמרא במסכת עירובין, מלפנו
מעוף מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים מחכמנו. צריך ללמוד, אם לא ניתנה תורה, למדנו דרך ארץ מתרנגול ועריות מיונה וצניעות מחתול וגזל מנמלה. רבותיי, לפעמים צריך להסתכל ולומר, איי, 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 איי. שאומר לנו, תראו, תראו לאן ירדתם. תראו במה מתעסקים. בימים של קורונה, נשיא בית משפט, לא יודע אם זה נשיא, לא יודע אם זה מי זה, אומר שצריך לפטר את הרב יצחק יוסף כי הוא דיבר בגנותם של הרפורמים. איפה נשמע שטויות כאלה, תגיד לי? רפורמים זה אנשים שהם נגד כל התורה. רפורמים זה כמו נוצרים, שתבינו. זה הזיה. מה ציפית? שמשהו יגיד, כן, רפורמים, צדיקים, אשריכם. מה זה עושה? מה? מתי אתה בבית משפט היום מתערב עם רב ראשי? מה אתה מקשקש בשכם? מה הולך כאן? זה לא נתפס בשכל אנוש. מאידך, צערנו זה מבין. לאידך, לא חלילה שאני בא לכדרג, אני בא רק לפתוח לעצמנו את העיניים ולשאול ריבונו של עולם, לאן אנחנו יורדים? אולי נפתח את העיניים ונגיד, די, הגזמנו, בוא נעצור. מאידך תורת נשיא ארצות הברית גוי, דונלד טראמפ, עומד ואומר, חבר'ה, יש שירותים חיוניים. בית כנסת ומקום של תפילה זה שירותים חיוניים, אסור לעצור את זה. מבדחנו זה רק בהשם. לא יסגרו שום בתי כנסת. לא יסגרו שום מקומות של תפילה. זה מראים לנו מהשמיים שאולי נלמד מהם, נסתכל, תשמע. כמה שהם נוצרים וכו', ואני לא בא להפך בזכותם, אבל בואי נצטקל, הוא מבין. כאן כל אלה, חכמי חלם האלה, אף אחד לא מבין כלום. הם לא מבינים שום דבר מהחיים שלהם. אין איזה חכם אחד בתוך כל המעמולה הזאת של בגדי המלך החדשים שיקום ויגיד המלך ערום? אין אחד. בונו של עולם, אחד לרפואה, אין שם. אין אחד שיקום ויגיד, חבר'ה, השתגעתם לגמרי, נפלתם על השכל שלכם. רבותיי, כל המציאות של היום היא חוסר ודאות. על השם ועל משיחו, ואנחנו נמצאים, רבותיי, בניסיונות של הדור האחרון, וכולנו בבלבול. אבל החוכמה היא, רבותיי, להחזיק. והמשכיל בעת ההיא דום. רבותיי, צריכים לדעת שמי שחכם בדור הזה ידע. תפוס, תחזיק חזק. אם אתה רואה שערה בים, אל תעזוב את העץ שאתה מחזיר בו, יש חיימים למחזיקים בה. עזבת את העץ, אתה תובע. תחזיק חזק. במה שאתה אוחז, תחזיק. יש לך שיעור תורה, תחזיק בו. יש לך תפילות, תחזיק בהם. יש אנשים פתאום, בגלל הקורונה, הוא מפסיק להתפלל. אין בית כנסת, הוא לא מתפלל. אז לך תתפלל במניין בחוץ. אתה מפחד במניין בחוץ כי אתה, אני יודע מה, פוחד להידבק, או שאתה, אני יודע, בקבוצת סיכון. פלל בבית, עם הרדיו, יש תפילות בזה, לא יכול גם בזה, תפלל לבד. מה זאת אתה מבטח על תפילת שחרית מנחה וערבית? השתגעת? זה מה שיחזיק אותך ואת המשפחה שלך בעת הזו. מה יכול להחזיק אותנו חוץ מתפילת? תגידו לי אתם. זה מה שמחזיק את העולם על שלושה דברים, הוא למד על תורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. עבודה זה עבודת הקורבנות, זה התפילה, הוא נשלם הפרים שפתנו, על זה נעזוב. יש לו איזה שיעור תורה, הוא מוותר עליו. איך? אנשים מתחילים להתרגל, רבותיי, לצערנו, עם כל המצב הקשה הזה, במקום שנתחזק יותר, אנחנו שוכחים את עצמנו. רבותיי, אני לא בא לדון אף אחד, אני מבין את המצב. אני מבין היטב מה כולם עוברים, גם אני בתוך אותה סירה, זה משהו שלי, לאין ניסיונות וקושיים, כולנו בני אדם. אבל החוכמה בזמן הזה, רבותיי, זה כל הזמן להסתכל למעלה, להגיד, מה השם עכשיו ורוצה ממני? מה השם אני לוקח שואל מאמא אחת? אתם יודעים, פעם אמר אחד מגדולי האדמו"רים, אמר ככה, כתוב בפסוק, ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מאמא אחת? כי אם נראה את אדוני אלוהיך,
שואל האדמור, תראו זה שאלה יפה. מה הפירוש? מה זה ועתה? היה צריך להיות כתוב, מה, ישראל, מה השם, אוקיי, שואלים, מרקים לעירה, מה זה ועתה? מה זה ועתה? ועתה, ועכשיו, שאו אדם. מה נכנס במינה ועתה? תשמעו איזה יופי. אומר האדמור, יהודי, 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 תקשיב היטב. אתה צריך לדעת בכל מצב שאתה נמצא. כל ניסיון שבא עליך, בוא ניקח דוגמה, מישהו הרגיז אותך. מישהו שפך עליך קיתונות של בוז. מישהו הרס לך משהו, מישהו קלקל לך. ואתה עכשיו יכול להתנקם בו. אבל יש איסור מדאורייתא שלא תיקום ולא תיטור. זה כתוב באותה תורה שכתוב לא לאכול חזיר. זה איסור מדאורייתא וזה איסור מדאורייתא, אותו דבר. רק מה, יש מצוות, קורא לזה החפץ חיים, עם מזל ובלי מזל, זה הלשון של חפץ חיים. יש מצוות בלי מזל. חזיר זה מצווה עם מזל מאוד גדול. כולם דיזרים. חזיר, אפילו חילונים, משוגע, תגזים. חזיר, מה אתה משוגע, תגיד, לא אוכל חזיר. זה מצוות עם מזל. צד שני, לשון הרע, מצווה בלי מזל אומר החפץ חיים. שהיא חזיר לידה זה כמו קפצון. שכולה כשלוש עבירות החמורות עבודה גרב זרה וגלות שחות דמים. רבותיי, אז יש לי עכשיו פתאום הזדמנות להתנקם בו. מישהו פה העלה על המנגל את ראובן. מה זה העלה על המנגל? מתחילים לדבר על ראובן. פתאום מתחילים לזרוק מילים, זה אומר, הוא ככה והוא ככה. פתאום אתה בא לך בפה, וואו, וואו, אם אני פותח עליו. וזה על הלשון, ואתה יודע, כולם מקשיבים לך. וזה כיף להיות כזה. זה יצר הרע. נורא והיום לספר איזה לשון הרע עסיסי וכולם ככה מקשיבים, מה אתה אומר? זה כיף להרגיש בולט, זה יצר הרע, זה סטרה אחר רצינית מאוד שנותנת לאדם כוח, כך כתוב בזוהר הקדוש, שיש איזה רוח למעלה, כך מביא הגרה. יש איזה רוח מיוחדת שמפתה את האדם לבר לשון הרע ונותנת לו ענה גדולה מזה. אומר אותו אדמור, יש לי עכשיו איזה ניסיון לגנוב, לשקר, לא משנה, להסתכל במקום שלא צריך, מה שלא צריך. ואותו רגע אתה צריך לשאול את עצמך, ואתה עכשיו ישראל, לא, לא. אני שואל אותך שאלה, מה השם אלוקיך שואל ממך? אומר הבורא יתברך, מה היה רוצה ממך עכשיו? שתתנקם או שלא תתנקם? שתספר את הלשון הרע או לא תספר? שתקלל אותו או לא תקלל אותו? שתצעק או לא תצעק? שתשמע את הדבר הזה או לא, מדברים פה לשון הרע, ומה זה אתה מת לשמוע? או לסתום את האוזניים או לברוח משם. ואם יושב בחבורתם, אמר רבי אליעזר, בפרקי דרבי אליעזר, כך ציווה אורקנוס לבנו, בני דע לך, בשעה שאתה יושב עם אנשים שהם מספרים לשון הרע, אתה יושב בתוכם, כל החבורה הזאת בשמיים נכתבת בשם חבורת רשע, חבורת הזבל. אתה רוצה להירשם בשמיים חבורת רשע? אחרי שימות יבוא יגיד לו שלום, אתה מחבורת רשע. עם זקן! עם פאות, עם תפילין, עם רבנו דם, חבורת רשע, אני! שאתה בדוח מספרי לשון הרע, השתתפת והיית מאוד דומיננטי בעסק. אתה מחבורת רשע? אתה מחבורת הזבל? אוי, ביי, ואתה ישראל, אומר הרב, מה זה ואתה? עכשיו, בניסיון העכשווי שיש לך, מה השם היה מצפה ממך? שתגיד או לא תגיד, שתענה או לא תענה, שתגיב או לא תגיב, שתסתכל או לא תסתכל, תענה או לא תענה, תשמע או לא תשמע, תלך או לא תלך, הלו! מה השם נקרא שאני אמר? אומר האדמו, יפה, אני כל כך אוהב את זה, זה משהו שנחרד לי בזיכרון חזק. ואתה ישראל, עכשיו, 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 בניסיון הזה, מה השם, מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממך עכשיו? את זה מה שהוא מצפה, זה תעשה. זה נקרא רבותיי ואני קרבת אלוהים לי טוב. ושקרוב לבורא יתברך רבותיי טוב לו. ושמחובר לבורא יתברך טוב לו. ושחובר לאמונה הקדושה טוב לו, כי אף פעם לא יודע מה יהיה ואף פעם לא מתיימר לדעת מה יהיה. יש לך היום כל מיני אנשים שמספרים לך מה יהיה. בקושי יודעים מה היה. תשאל אותם על ההיסטוריה היהודית, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו, מספר לך מה יהיה. אתה מה היה לא יודע, אתה רוצה להגיד מה יהיה? תשאל אותם על אברהם אבינו, הוא לא יודע מה זה. זה נקרא הוגה דעות. זה מבלבלי דעות. אתה הוגה דעת? מה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך. אתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה את אדוני אלוהיך...
זה מה שהשם מצפה מאיתנו. זה מה שהשם מצפה מאיתנו. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. אנחנו אף פעם לא ידענו מה אנחנו עושים. אנחנו אף פעם לא יודעים לאן אנחנו הולכים. וזה הטעות. אנשים חושבים, אברהם לך לך, הוא לא יודע לאן הוא הולך. אז זה חוסר ודאות. מישהו מאיתנו כן יודע לאן הוא הולך. יש אחד הולך מתחתן, הוא חושב שהוא הולך להקים בית, והוא לא יודע שהוא הולך להחריב בית, שבסך הכל עוד חודשיים הוא מתגרש. יש אחד הולך חושב שהוא מחריב בית, שהוא מתגרש. הוא חושב שהוא מחריב בית, והוא לא יודע שבסך הכל רק עכשיו הוא מתחיל לבנות את הבית, כי השם מחכה לו עם אישה מאוד טובה, ועכשיו הוא רק מתחיל לבנות את הבית. יש ארס שהוא בניין, ויש בניין שהוא ארס. סתירה צקנים בניין, בניין צעירים סתירה. אז מה אתה מבין מהחיים שלך? יש מצב שהלך אדם עשה ועשה איזה משהו ועשה טעות, והוא חושב שעשה את הטעות של החיים שלו, ומהטעות שלו הרוויח הכי הרבה בחיים שלו. מישהו מבין מה הוא עושה? הספרתי לכם פעם. אספר לכם את זה בשנית. תשמעו, מישהו שהיה דבק במטרה שלו ולא ויתר. אבל תראו איך הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם. אנשים חושבים שהם מנהלים את העולם. ופתאום אתה רואה, בוא נה, מה הולך כאן? הם לא מבינים כלום. היה פעם איזה יהודי אחד, עשיר גדול, סוחר באבנים טובות, יעלומן מספר אחד. פילה פלאות, עשיר כמו קורח. לימים הוא נפטר והשאיר בן. אבל הבן הזה, במכה אחת ירש הרבה כסף והיה בן יחיד, והוא לא יודע כלום מהחיים שלו במסחר של יהלומים. ואנשים אומרים לו, אדוני, עזוב, רד, תפתח משהו אחר, אתה לא... אומר, אני ממשיך במסורת של אבא, רק מזה פחדנו, זה משוגע. הילך, אם קראו לך זכוכית, יגידו לך, זה יהלום, תאבד את כל הכסף. וכך היה. הוא צרר בידו את רוב הכסף של אבא שלו, רבותיי, סכום אגדי. מיליונים. מיליונים. אנשים אומרים לו, אל תעשה את זה, הוא הולך לעשות עסקה על יהלומים, אל תעשה את זה, אתה יכול לאבד את כל הכסף של אבא שלך, אמר להם, אל תפחדו, אני הולך עם השם. אני הולך עם השם. אני בטוח שהוא הלך בכל ליבו עם השם, אם לא מטומטם כזה, בטוח מפסיד את הכל. הוא מגיע לשם רבותיי, ואתם יודעים, אתם קוראים את שמשון ויובב? אלה ששוטלים את הכסף שיגדל העץ עם מטבעות? תפסו אותו אלה. אמרו לו, יש לנו בשבילך עסקה, אבי מלכה ואבי עסקה, האבא של העסקאות. זה עסקה כזאת לא ראית בחיים שלך. יש לנו שלוש אבנים שאין דוגמתם בעולם. ורק לך אנחנו מציעים, אתם מכירים את אלה, מי שאומר לך זה מחיר בשבילך, דרך זה בדיוק בשתיים בדרך כלל. זה רק בשבילך. זה רק לך אנחנו מציעים, ולך אנחנו משבעים, ולך אנחנו מתייגעים ומתפללים, אל תשאל. לנער הזה התפללנו שיבוא אחמד כמוך. שלוש אבנים אין כמו דוגמתם בעולם. כן, מראים לו, סתכל, וואו, וואו. עכשיו הוא לא מבין כלום, וואו, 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 באמת זה, הזעקה. שם להם את כל הכסף. חבורה של נוכלים. שלוש אבנים שחורות. שלוש שוות גרוש. הוא שילם על זה מיליונים. אלה הם מבסוטים על החיים, עשו את הקופה של החיים, הגיע להם איזה פינוקיו אחד עם אף מעץ, מכרו לו טוטי ואחו. הוא מגיע לארץ ישראל ויבואו כולו אהביו לנוד לו ולנחמו. אללה בכתי, מה עשית אהבל? אמרנו לך לא תלך. אברהם, אל תלך לשם, יבוא זה ויוכל אותך העם. מה אתה עושה? גם אתה לא מבין. גם אמרנו לך, אל תלך לבד, הלכת לבד שאתה לא מבין כלום. וגם נפלת בדיוק עם אלה הכי ידועים בתור הכי גנבים בעולם. אתם יודעים מה אמר להם? הוא לא נפל ברוחו אפילו. אמר, עדיין אני בטוח שהרווחתי. אנשים כבר מרוב צחוק בחו. זה משוגע זה לגמרי. זה צריך הסתכלות פסיכיאטרית. אבל בסופו של דבר, אבנים שחורות, בדקו אותם, לא זוכר כמדומני, אחד קראו לשן השועל, ואחד לא יודע... שלוש אבנים נדירות ביופיים. הוא הרוויח עליהם פי 10 ממה שהוא שילם. אותם אלה שחשבו שעבדו עליהם, הם עבדו על עצמם. הם מכרו לו משהו יקר פי 100 ממה שהם שילמו. מה שהוא שילם להם. והיה דבק במטרה. ותראו מה שזה. אהבל, אהבל, אבל השם שמר עליו. לפעמים הכי חכם, יוצא אהבל. לפעמים וואלה, אהבל הביא את המכה הכי גדולה. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה יודע? שהשם רוצה אדם ייגע בחול, יהיה זהב. שהשם רוצה, זה אותו אחד ייגע בזהב, יהפוך אותו לחול. אתה מחליט, אתה יודע לאן אתה הולך, אתה יודע איזה עסקה עשית. אנשים היו בטוחים שעשו את העסקה של החיים שלהם, והם עשו את העסקה שנגמרו החיים שלהם.
יש כאלה בטוחים שעשו את הצגה הכי דפוקה בחיים שלהם, ופתאום גם בבוקר ליום חדש והוא לא מאמין. בואי נה, אתה שיחקת אותה לעסקה הכי טובה שהייתה אי פעם בתבל. מה אתה מבין בחיים שלך? תשובה? כלום. במילים פשוטות רבותיי, כל חיינו מאז שנולדנו עם חוסר ודאות אחד גדול. אף אחד לא יודע לאן העתיד הולך להוביל אותו. לאן הבורא יתברך לוקח אותו. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, הוא מוליך את האדם יד ביד. אף אחד לא יודע לאן הוא הולך. מה שאמר רבי יונתן אייבשיץ, אם היית שואל אותי לאן אני רוצה ללכת, הייתי אומר לך. אתה שאלת אותי לאן אני הולך, ואיפה אני יודע לאן אני הולך, אני רציתי ללכת הביתה, תראה לאן הגעתי. אני לא מבין. אני לא מבין. הרב אורי זוהר, לא ידע לאן הוא הולך. הוא היה בטוח שהוא הולך לעולם הבמה, ולהמשיך להיות שחקן כל החיים שלו. ביום אחד הוא פגש באיזה רב, ואמרו אם אתה רוצה לשמוע, דברי תורה, אמר יאללה, דבר, דבר. אז הרב אמר לו ככה, זה שמעתי מהרב יוספי, השם ישמע אותו. הוא אמר לו ככה, תראה, אם אתה מוכן לשמוע, יש סיכוי שאתה באמת ישתנה. אם אתה לא מוכן לשמוע, אין מי לדבר. השאלה אם האוזן שלך היא שומעת רק כדי להגיב, או שאתה מוכן להקשיב ולשמוע באמת, מה יש לצד השני לספר לי? אולי הוא צודק. הרב אורי זוהר לקח את המילים האלה חזק ללב, והקשיב למילים, והוא נשבע בקסם, אבל בוא נה, זה אמת. ותסתכלו לאן הוא הגיע, השם ישמור אותו, איזה יופי. בן אדם בן פורת יוסף מלא תורה, היום מגדולי הדור, תלמיד חכם עצום, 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 לא סתם רבותיי, לא סתם איזה בעל תשובה. והיום הוא אחד מהמומחים בחינוך ילדים, ויש לו עצות נפלאות, יש לו עבודת השם מדהימה. שיבדל לחיים הרב אורי זוהר, הנה השבוע. הלך לבית עולמו, יהודה ברקן עליו השלום. זכה, אפילו שנפטר, וזה כואב, ונפטר די צעיר 75 או 73, אבל זכה לעשות תשובה בסוף ימיו. לא כל אחד זוכה לזה. זקנים ואנשים היו שחקנים, אני יודע מה. הלכו לעזאזל, לא נשאר מהם כלום. אתה לא יודע מסכנים, הם מתעסקים שם עם הלאה. אבל הוא זכה לפחות להכיר את בורו, לתת כל מיני חיזוקים בכל מיני מקומות, לזכות את הרבים שאנשים רק ראו יהודה ברקן, זה בן אדם שהיה, בואי לה, עבר, היה. וזה נותן לאנשים, וואו, יהודה ברקן, זה מתחזקים. יש לו זכות מזה, זה לא פשוט. עצור שהדברים שאנחנו אומרים גם ילו נשמתו. יהודי יקר, צריך לדאוג לו, להתפלל עליו, על כל יהודי שיזכה להגיע למנוחה שלו. אבל רבותיי, דעו לכם, אף אחד לא יודע לאן הוא הולך. אף אחד לא יודע לאן הוא הולך. הקדוש ברוך הוא עושה לך לפעמים דברים שאתה חושב שזה שיא הרע, ואתה לא מבין שזה שיא הטובה שלך. הנה, הוא בעצמו, יהודה ברקן, עליו שלום סיפר. זה היה הסיפור שלו, שהוא סיפר סיפור אישי שהוא חזר בתשובה. אז הוא אומר, התחזקתי, יום אחד הוא הולך לבנק, ופתאום הוא קולט שאין לו כסף, אין לו כלום. והמנהל הבנק מדבר, אתה אומר לו, תשמע, אתה יודע שאדוני, אתה הולך להיות חשבון מוגבל. אומר לו, מה זה חשבון מוגבל? לא יודע מה זה. לא, חשבון מוגבל זה אומר חשבון מוגבל שאתה לא יכול להוציא אפילו גרוש. אז הוא אומר, קיבלתי את הסתירה שלכם, מה? אני יהודה ברקן, איפה שנוגע יש לי כסף, פתאום אני בלי כלום, ופתאום אני מול שוקת שבורה, אפילו אם הנכד שיבקש ממני במבה, אני לא יכול להביא לו. הוא אומר, יצאתי החוצה וצאתי צעקה על הקדוש ברוך הוא, ובאותו רגע הוא התחיל להתחזק. אז השם לקח לו קצת כסף, והעיר לו את העיניים, להרים עיניים למעלה. תראה מה הוא זכה, לעולם הבא. הוא זכה לתשובה. אתם יודעים מה זה בן אדם שזכה לחזור בתשובה בעולם הזה? אין לנו מושג. אז לך לך מארצך, רבותיי, לך לך מארציות שלך, מולדתך, כל הדברים שאתה נולדת איתם, ומכל ההרגלים שלך, מבית אביך, כן, אבא אמר, אמא אמרה, סבתא שלי דיברה איתי, דודה שלי אמרה לי, אני לא יודע, אל הארץ אשר אריקה. תקשיב מה השם אומר לך. עזוב אותך מסיפורים של אנשים, תאהב את ההורים שלך, תכבד אותם. תאהב את הסבתא, תכבד אותה. אבל מכאן, ועד שנותנת לך דעות בתורה, לשמור שבת או לא לשמור שבת, סבתא כפרה עלייך, סבתא נהייתי דוס, תוציא את השיניים מהכוס. אל תשכח את השיר הזה. סבתא נהייתי דוס,
תוציא את השיניים מהכוס. תמיד אהבתי את השיר הזה. כל כך חזק, נותן בומבה. תוציא את השיניים שלך מהכוס. את זוכרת את נטושי לך, את יודעת מה היה בעולם? שאת מספרת, את גדלת על ברכי, אני יודע מה, הקוקו והשרפן, ואני יודע על תקופות של... סבתא, כמה זמן את פה? עם כל הכבוד, 80 שנה? את יודעת כמה זמן העולם הזה קיים? יש כאן בעל הבית. יש כאן בליג לבירה, יש כאן היסטוריה עתירת יומין, מלאה בעירת שמיים, מלאה בכבוד לבורא, מלאה בניסים ונפלאות של הבורא התברך עם עמו ישראל ועם העולם כולו. מה? בלבלו אותך, את רוצה גם לקבל את הנכד? סבתא, אני מאחורייך. אני אהיה זה שלא יתבלבל, ואני אהיה חזק, וחס ושלום, אם אתה צריך להיכנס לגיהנום, אני יוציא אותך משם. אני אשמור עלייך, אני אזרוק לחבל, סבתא שלי. תוציא את השיניים מהכוס, אל תדאגי. אני אתפוס אותך עם החבל, עם לשו, אני אתפוס אותך. אל תדאג, לעולם הבא סבתא שלך תגעה בך. תמיד יש מלא סבתות וסבים, מה הנכד שלי, שעורים גם. הנכד שלי, הבן שלי, וואלה, נהיה דוס, הרס לי את החיים, אללה, קרע אותי. כשהוא מגיע לעולם הבא, אומר, אללה, כפרה על הילד הזה, אללה, עליו, לא חרם, למה כל הילדים שלי לא כאלה? תרח! היה מוכר קרח היה, מה היה מוכר? אלילים היה מוכר. מי הכניס אותו לגן עדן אם לא אברהם אבינו הבן שלו? אותו תרח שלקח את אברהם בידיו ונתן אותו לנמרות שיזרוק אותו לכבשן האש. מה אחר כך בשמיים? ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, אומרים חז"ל, כאן בשרוע הקדוש ברוך הוא שתרח עשה תשובה. תרח עשה תשובה. אברהם אבינו! אור כשדים! יצא מכבשן האש, נלחם עם נמרוד, נלחם עם כל השקרנים שבעולם. כולם מבלבלים את השכל, כל אחד נהיה לי הוגה דעות, כל אחד נהיה לי פילוסוף, כל אחד נהיה לי, אני יודע, אסטרונאוט, כל אחד נהיה לי מדען. יראה לכולם שמקשקשים בשכל. יראה לכולם את האמת, הפכה להם בתוך הפרצוף שלהם. אתם יודעים למה אנשים שונים דתיים? כי הם כל הזמן מזכירים להם את האמת. לא רוצים לראות אותה, מפריע. שונים אותה. אתה רואה דתי ברחוב, הציציות שלו עפות ברוח, הציציות עושות לך ככה. ועליק, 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 כזה, זה לא, שמע, זה לא נעי. הוא פתאום הזקן הרב שלו, הרב הזה, אח שלה, אח שלי הרב דניאל, אנחנו גם כן, גם אני, גם יש לנו זקן. איך אמר, הוא אמר, הוא סיפר, הלכתי ברחוב, ילדה אחת, אומרת, אמא שלי, אמא, תראי, תראי, לרב הזה יש תאים זקן. אז אתה רואה, הזקן הזה לפעמים, אתה הולך, בפחד שהייתי נוסע עם אופניים, עף זה פה, זה פה, אז הזקן הזה עושה לו, לא נעים לראות אותם, אלא זה כל הזמן מזכיר את העולם הבא. אז הוא בורח לחול, בורח אני יודע, לחולון, לא יודע איפה הוא הולך. ודווקא כשם שהוא מצליח, מנסה לברוח מהיהדות שלו, בא אל אחיו אחד, אומר לו, יהודי, נא? איך הוא לא שאני יהודי? נוז, לפי האף קולדים שאתה יהודי. אז שוב נעשה לך חותמת, תתאבד, תעשה... יהודי, נא? הלאה, אני בורח בישראל, בא לי המחרבת הזה, סיני, יפני, אינדיאני, אומר לי, אתה יהודי. ברחתי מזה, לא תוכל לברוח. אם ילד אחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אליך, משם יקחך. לא יעזור לך כלום, אי אפשר לברוח מהיהדות. מהקדוש ברוך הוא אפשר לברוח. אי אפשר לברוח, אנא אלך מרוחיך ומעלה מפניך אברח. רבותיי, אין חוסר ודאות. מי שנמצא ליד הבורא, הוא כל הזמן נמצא בוודאות מוחלטת. מהי הוודאות? הוודאות של היהודי היא תמיד. תמיד, תמיד אני יודע שאף פעם אני לא יודע. זה הוודאות הכי גדולה. אני תמיד יודע שאני לא יודע. יש אנשים מתבולבלים, חושב שתמיד הוא יודע, ורק עכשיו הוא לא יודע, אז הוא מסכן. אבל אני אף פעם לא ידעתי ואני גם לא יודע. נער, ראיתי וגם זקנתי ולא ראיתי. אני לא יודע, לא יודע, לא מבין כלום. אני לא מבין ואני לא יודע, ואני אומר, תמר לדעת. אני רק מה, למה אני רגוע? ואני לחסדך ותחתי. אני שם את הראש שלי. איך כתוב שם הגמרא אומרת על הפסוק? אשליך לאדוני יעבך והוא יחלקל לך. מה זה אשליך לאדוני יעבך והוא יחלקל לך? אומרת הגמרא, יעבך זה המסע שלך. מתונח, זה המסע. אנשים דואגים. מה יהיה מחר? מה יהיה שבוע הבא? מה יהיה עוד שעה? אמרתי פעם למישהו. אמרתי הרב, מה יהיה עוד שנה? מה יהיה עוד שבוע? אמרתי לו, לא, אל תדאג, אולי תמות עד אז וזה, הכל יהיה בסדר, מה אתה דואג? מה יהיה? איך נאכל? אמרתי לו, מתים לא אוכלים. אז עוד שבוע אולי תמות, ויסרו לך כל הדאגות. למה אתה אומר ככה? אמרתי לו, למה? אתה תחיה עוד שבוע בעזרת השם. אם אתה מאמין שתחיה עוד שבוע, אז למה אתה מאמין שהוא ייתן לך אוכל גם? כמו שאתה מאמין שהשם יחיה אותך. כך גמרא אומרת, מאן דיאיב חיה, יאיב מזונה. אם אתה מאמין שהוא יחיה אותך, אז תמיד שמיר לך במזון. לא, לחיות הוא יכול, אבל לא יודע, תגיד, הוא יכול גם להביא לי פרנסה, נראה לך?
אני לא יודע, נראה, לא יודע. יכול להיות שלא, אני לא יודע. אולי הוא הסתבך שם בחובות, הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שיש לו חובות בבנקים, אני לא יודע איפה. שטויות מהבנים. מסופר על החפץ חיים. החפץ חיים מספר, במשל, סליחה, למה הדבר דומה? אומר, אנשים מנסים לעזור לקדוש ברוך הוא. אומר, פעם היה זה בן אדם אחד. כן, עומד באמצע הדרך, נכה. שהוא מחכה לטרמפ. מזמנם לא היה מכוניות ורכבות ואוטובוסים ומוניות. היה סוסים ועגלות. מי שהיה לו סוס ועגלה עם גרקרה זה מהמיליונרים. כמו המרצדס של היום. אז הוא מחכה עליהם הדרך. והוא ככה, עם המקל שלו, עם המקביים שלו עושה ככה, אולי מישהו יעצור לו. אני אומר עם הקביים, זה מזכיר לי. בטח רבי ראובן זוכר שהיינו ילדים באוטובוסים, היה תמיד את הטנג שלוחצים לנהג עצור, נכון? כתוב לו עצור, אז אצלנו זה היה חוט למעלה. אז הסכנים היו יושבים מקל סבא, הם לא היו קמים. לוקח את המקל סבא, מכניס בחוט, קלנג, ככה. אז הוא גם כן לוקח את הקביים, עושה ככה. טוב? פתאום עוצרת לו הקרקרה, אומר לו, יא חביבי, מה? בכבוד, תעלה! אז הוא אומר לו, אני יכול לעלות עם המזוודות? עם המזוודות! זוז, תעלה אתה. העלה לו את המזוודות, ואבא לבית, יאללה, דיה! ארבע סוסים, שטבשים, קלק, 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 קלק. איזה יופי! איזה קרקרה, איזה נוחות. בעל הבית, אתם יודעים, העיניים שלו בכביש. פתאום הוא מטה את הראש שלו. הוא שומע את ההוא, איי! איי! כל רגע עושה, איי! מה יש לך את האבא? מסתכל. אמרו, למה אתה מנהנח? מזוודות, אתה שוברות לי את הרגליים. הוא תגיד, אבל, למה מזוודות על הרגליים שלך? תסתכל מאחורה כמה גדולה קרקרה, שים שמה. לא נעים לי, לא מספיק שאני יושב על הקרקרה, אז אני אייף, אני אשים גם את המזוודות על הקרקרה, לא נעים, אז אני שם את זה. הוא אחד אחד, אבל, הסוסים סוחבים את המזוודות, בין אם זה על הברכיים שלך בין הקרקרה. הרי אתה עומד את המוח. אומר אותו דבר גם בן אדם. בא לקדוש ברוך הוא אומר, לא נעים לי, מספיק אתן לחיות, גם אני אתן לו לעזור לי בפרנסה. אני אדאג לפרנסה. חתיכת אהבן, שלך על השם יאהבך, שים את המסע שלך עליו, הוא יחלקה לך. מי שסוחב אותך במילא, מי שנותן חיים, נותן מזונות, אז מה אתה מתערבב? אתה חי בחוסר ודאות, מה יהיה ואיך יהיה, ולמה יהיה, ומה אני אעשה, ומה פה. הלו! אין שאלות, אין קושיות, אין תירוצים, אין כלום. יש רק דבר אחד, אתה יודע מה זה? יש שיר. אני אוהב את הזמר הזה, הוא כזה, כמו שאמרתי לכם כרגע, הוא שר, סבתא תוציא את השיניים מהקוז, אז הוא שר, יש רק הקודש ברוך הוא, בעצם יש רק הקודש ברוך הוא, כל הרגע, אין כלום, הוא כל כך צודק, חבר'ה, מה, אבל אולי, רגע, אבל בעצם יש רק הקודש ברוך הוא, כל רגע, איפה שאתה לא תיכנס באיזה קיר, הקודש ברוך הוא, תיכנס בקיר ההוא, לאן אתה הולך? אין לאן ללכת. רבותיי, אין לאן לברוח. ויש בריחה אחת שראינו אותה ביום כיפור, כמו שאמרנו. ממך אברח אליך. מי שרוצה באמת לברוח, זה לתוך הידיים של הבורא. רבותי אברהם אבינו עשה את זה בצורה הכי חכמה בעולם. הוא תמיד זרק את עצמו לידיים של הקדוש ברוך הוא. הוא אף פעם לא דאג. הוא אף פעם לא פחד. הוא אף פעם לא ניסה להבין מה יהיה ומה לא יהיה. זה לא עניין אותו ולא אכפת לו. עד כדי כך שנראה. שאנחנו נראה פרשת וירא אליו השם בלוני ממרא, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, סליחה, בפרשה שלה ציווה אותנו את אברהם אבינו לעשות ברית מילה. שם כתוב, וירא אליו השם בלוני ממרא. למה בלוני ממרא? כיוון שהוא נתן לו עצה על המילה. אברהם אבינו לא אכפת לו. מה אתה עושה ברית מילה? אתה בן 99. אתה אחרי מלחמה עם מלאכים. הם יכולים להרוג אותך, הם ישמעו שאתה עשית את הברית, הם יבואו, יהרגו אותך, אתה חלש. הוא לא שואל שאלות, ולא אכפת לו. השם אמר לעשות ברית, אני עושה ברית. אבל בן 99, מה יקרא לרב מחפוד? מי יקרא? בן 99. מי עשה ברית? אברהם עשה לעצמו. אבל מה אומרים חז"ל? הוא בא לעשות ברית לעצמו, מי עשה איתו ברית? וחרות עמו הברית, השם יחזיק אותו ביחד, אומר המדרש, את הברית ועזר לו שלא יכאב לו. חברים, מי שהולך עם השם, השם איתו. אתה לא לבד. אבל מי שעוזב את השם ומתחיל להאמין במקרה, כותב בעל חובות הלבבות, השם זורק אותו לדרך המקרה. אתה מאמין במקרה?
ביי. רבותיי, שהשם עוזב, אנחנו בצרות, אתם מבינים את זה, כן? אוי לנו. מה זה יעשה בלי השם? יש דבר כזה? תראי לי למעלה. לך לך. לך לך. בגימטריה כמה זה ביחד? 100. בגיד 100, תקבל בן. בתוך ההסתרה, מוכבה הבן שלך. בתוך ההסתרה שלך לך. לך לך זה שיא הסתרה. היי ויאפילו בהסתרה. אה, שם נמצא השם ידבר. איפה ששם נראה לך הכי רחוק? לך לך, לאן? לא יודע. זה המאה. אל תדאג. מתחבא לך משהו שנכורה בסכר לא נראה. על בן 100 שנה יוולד או הבא 90 שנה תלד. מה? כן. מה שכולם לא האמינו שנולד לאברהם בן. אמרו, הוא הסופי. סתם לקחו ילד. ממילא לאברהם העניקה בנים שרה, לא בן. בנים. למה? כל גדולי הדור ביום יגמלת יצחק הגיעו. והם יושבים שם, והם בכוונה אומרים, בטח זה הסופי מן השוק. האישה אומרת, שמי גברת, את יכולה להעניק את הבן שלי? אני פשוט באמצע הסטייק, אני לא יכולה להעניק אותו. קחי אותו. והשרה מניקה את כולם, וכתוב ששני הדדים שלה נפתחו כמו מעיינות, השקטה את כל הילדים שהיו במשתה. קחו אישה, תנו לה לנסות להעניק עוד ילדים ג'ברים, כמו שתקופה של אברהם אבינו, ילד אחד שאוהב לך, אתה, גם דמו ייקח לך. והניקה את כולם, וכולם רגועים. הוא לא אסופי, יש לה חלב. הם לא מצאו אותו, זה הבן שלהם. ממילה לאברהם מניקה בנים שרה. רבותיי, זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו נמצאים, רבותיי, במציאות של חוסר ודאות, זה הדבר הכי ודאי שיכול להיות. כי אף פעם, אף אחד לא יודע מה יהיה. מי שחושב שיודע מה יהיה, מהר מאוד מתבדה ורושק. מה שהוא חשב שיהיה לא נהיה, ודברים אחרים לגמרי התרחשו בדרך. אני תמיד אומר, אני בזמנו, בכלל לא חלמתי בחיים שאני אזכה לקנות דירה. אבל הקדוש ברוך הוא גם, כן, כן. לא, אני אומר לכם, כשהתחתנתי, אני ידעתי שכל החיים אני חייב שכירות. איפה דירה? סכומים, אם זה היה היום בכלל, אני אומר לכם סכומים של 300 אלף שקל בית, يعني زي يا از 100 150 الف ايوم خ 100 الف دولار هيدا مت هكا هيدا شمال 100 الف دولار ايوم ري 100 الف دولار تو يمخ كان يبي من البيت ما زي 100 الف دولار هيا زي ايام تراب از لو حلمتي شي لي ديره بسوفو شو دبر كش بخو سيبب سيبيات يس بات سيبوت اشتبخ شمولاد هيدي צריך اسرق قصاد كسب هيدي צריך لكحت الهوات من كام אנשים حسيتي لعصبي رشيما انت مؤمنين لي انا يمخ حسيت رشيما كتبتي روفن يبي لي بتوح بتوح ده بدوك זה נותן לי הלוואה 5,000 דולר ככה. שמעון, 8,000. לוי, עשיתי רשימה. רבותיי, עברתי אצל כל אלה. אחד לא נתן לי שקל. כל אחד, תראה, בדיוק עכשיו, בדיוק חמתו חזרה לארץ, אתמול חמתו התחתנה, אל תשאל, סיפורים מפה עד אחר כך. יו, מה זה? מה נשאר לי, איזה רשימה? של אלה שבטוח לא יתנו כלום. רבותיי, כל אלה שהייתי בטוח שלא ידנו, ביקשתי 1,000, נתן לי 4. ביקשתי 2,000, נתן לי 8. אתם לא מאמינים. פגשתי את האחי, לא הרב דניאל, שאח קוראים לו רמי. אמרתי לו, תראה מה היה. הוא אומר לי, זה פשוט, זה כתוב בפסוק. אל תבטחו בנדיבים. אתה בוטח בנדיב ההוא, הנדיב ההוא. בבן אדם שאין לו, תשועה. זה איפה הישועה שלך תהיה אצל שזה שאין לו. זה שאתה בטוח שהוא לא יכול לעזור לך, שם הישועה. מה אתה מבין מהחיים שלך? הוא בטוח לא ייתן לי, הוא נותן לך. הוא בטוח ייתן לי, ייתן לך בוקס אבל. ייתן לך בוקס בתוך הראש. כלום. ממש ככה. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. אנחנו אין לנו ודאות אף פעם. אנחנו תמיד בחוסר ודאות, וזה הוודאות הכי גדולה. הוודאות שלי היא שאני לא יודע. תחליט הידיעה שלא נדע. אתה אומר, תחליט הידיעה? אני לא יודע כלום. אני לא יודע. בער אני, ולא יודע. בהמות הייתי אימך, אומר דוד המלך. אני לא יודע כלום. מה אני יודע? דבר אחד. אני יודע שיש לי אבא. אני יודע שיש לי מנהיג. אני יודע שיש לי פטרון. אני יודע שיש לי עוזר וסומך. אני יודע שיש מישהו שמסתכל עליי ודואג לי ולא יעזוב אותי. רבותיי, אשרי אדם. אשרי אותו אדם שנשאר דבוק בקדוש ברוך. שלא שוכח את השם יתברך. שיודע. יודע. לא אומר. יודע. שאין אף אחד בעולם שיכול לא להרע לו ולא להטיב לו. אתם יודעים מה אומר לך בעל חובות הלבבות? תקשיבו למילים יפות.
הם יבואו כל הגנבים וירצו לגנוב לך. והם יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, לא יהיה לך לא פחות ולא יותר מה שגזר עליך הבורא יתברך. כמה זה יפה. אם יבואו כל הגנבים וירצו לגנוב לך, יבואו כל אשר ירצו לתת לך, לא יהיה לך לא פחות, לא גרוש אחד פחות, לא יותר, ממה שגזר עליך הבורא יתברך. אני שואל אתכם שאלה, רבותי, אחד כזה יכול לקבל את מחלת נפש פעם? זה סמים, זה יושב על טריפ הכי בריא בעולם, בלי תופעות לוואי. הוא יושב ככה. איזה כיף, אני מבסוט. ממה אתה מבסוט? וואלה, תראי לי הכל טוב. מה הוא יעשה איתו? מבסוט! זה טריפ רבותיי, בלי לשלם כסף, בלי לגנוב, בלי לקחת תיק של זקנה, בלי להוציא לזקנים שיני זהב ולמכור אותם. לא עולה כסף. אמונה, ביטחון, עיניים למעלה. החלטיות, ואני יודע ריבונו של עולם שאין אף אחד. אבל אין אף אחד. רבותיי, להגיע לביטול, אני מסיים לכם בסיפור אחד. סיפור אחד, בטח שמעתם אותו ממני פעם, אבל תמיד צריך לחדש את זה. רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום. יש סגולה ידועה, שאומר שאם אדם מבטל את כל הדעות שבעולם, ואומר אין עוד מלבדו בהחלטיות, שום דבר שרע לא יכול לשלוט עליו. הוא מספר. שפעם ברוסיה, אתם יודעים, פתאום הקגב מגיע, והם מתחילים לבדוק חנות חנות על הספרים שלהם, של המס הכנסה. מי שילם, מי לא שילם. אתם יודעים מה זה? זה בר מינן. וזה כגבה. שם זה לא יתנו לו כנס, הם חיסים אותו להקפאה בסיביר. מטורפים. יכולים להרוג בן אדם. זה שם משוגעים לגמרי. בקיצור, יהודי אחד היה, והוא רואה את האלה של הכגבה עוברים חנות בדרך אליו. והוא לא ידע את נפשו, הוא יודע שיש לו בעיות בתיקים. הוא יודע בקיצור שהוא גמור. בדיוק הרב עבר שם, רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום, והוא קרא לרב, הרב נכנס, הוא סיפר לרב את הצרה שלו. הרב אומר לו בעינה, שב, בוא נחליט שנינו ונחשוב ביחד, אין עוד מלבדו. אין שום כוח בעולם שיכול להזיק לך או להיטיב לך חוץ מהבורא יתברך. בוא נשנן את זה, שיננו, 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 שיננו. והרב חוזר על זה ומדברים על זה, מחזקים את זה. אומר לו, עד שהיהודי הזה נכנס בוודאות מוחלטת בזה. תקשיבו טוב. הם עברו את כל החנויות, הגרו, נכנסו לחנות אחד לפניו, צריכים להגיע אליו. איך שהם באים ללכת אליו, אחד הרוסים אומר שמה, ולדיק, מה קורה אותך? לא אוכלת היום? משהו, דלק. הלכו, הביאו אוכל, ישבו, אכלו. שאוכלים אצל רוסים, אין אכילה בלא שתייה, כך כתוב בתורה, זה הלכה. ונתת בכסף, בצרת הכסף בידיך, בשחר או ביין, בבשר, אתה רואה, אין באכילה בלי שתייה. מתדלקים. לחיים, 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 למשה, לדוד, לסלווה, שותים, זכנבוד, שותים, אלה שותים עד שיוצא עשן, גמרו לשתות, גמרו לאכול, קמו. עכשיו כולם, אתם יודעים מה זה רוסי בשלג, מתנדנד, אחרי השתייה? ולדימיר, אומר לו, חנות זה היינו או לא היינו? אז הוא אומר לו, לא היינו, היינו, לא היינו, היינו, היינו. עברו לחנות הבאה, לחנות של היהודי, שהרב יושב, דילגו. אומר לו, הרב, אתה רואה? עשית כאן, אין עוד מלבדו. תראה מה זה, הם הגיעו לחנות שלך, הם פה הפסיקו, אכלו, שתו סם המוות, עברו לחנות הבאה. חוסר ודאות. רבותיי, הוודאות הכי גדולה זה אחת, שאין ודאות. בלעדיך, ריבונו של עולם, אין שום ודאות. אתה הוודאות שלי. אתה מסגבי. אתה מפלטי. אתה עוזר. אין כלום חוץ ממך. רבותיי, זה האדם הכי הכי מאושר בעולם. שום מצב לא מזיז אותו. כל רוחות שבעולם לא עוקרות אותו. וזה מה שכתוב. והיה כעץ שתול על פלגי מים. מי שחי עם אמונה, רבותיי, אפילו כל רוחות שבעולם באות... מנשבות בו, לא מזיזות אותו ממקומו, אבל הרשעים, הרוחות באות עוקרות והופכות אותו על פניו. בעולם יהיה איתנו. נזכה להתחזק בתורה, אבירת שמיים, באהבת השם, באמונה שלמה. רבותיי, לדעת, אין ודאות בעולם הזה. אנחנו, יש לנו ודאות אחת, רק אחת, והיא אין עוד בלבדו. ברגע שיש את הוודאות הזאת, אז לא קורונה תעקור אותנו ותפריע לנו, ולא איש כזה, ולא שוטר כזה, ולא רמטכ"ל כזה, ולא שופט כזה, ואפילו לא גמזו. אף אחד.
ובלפור, איך שהיום שמעתי, אהבתי, שמעתי את זה, היום מישהו אמר, מה זה בלפור? זה ממש, אתה רואה אנשים הולכים ועושים מפגנות, זה בעל פאור, בלפור, בעל פאור. זה כל השטויות האלה. רחוק מאיתנו, אנחנו צריכים לדבק בבורא יתברך ולדעת שאין עוד מלבדו, ומי שעוזר, עזר ויעזור, זה רק הוא יתברך, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.